למה זה שחור? עדי, תפתחי הכל קודם, תוציא את זה. תוציא. את לא מבינה אבל מה הקטע. הגיעה הביתה, היא זורקת. רגע, חשוב השנייה. מה? תעצבו אותה. תלמיד לי. הנה, באמת היא פה. איזה כיף, תראו אותה. היי, בת 22. סליחה, עד 23 שומעים, לא בת 20, אז אני מבקשת. אושרת, לא יודע. הנה זה לוי פה בצד. שם בצד. איזה חמוד, את עשית את זה? דן. כי יש שם חנות הפסטיגל. זה, אתה מכירה אותו, הסינדטיסט הזה? איך קוראים לו? זה טוב זה, לא? לא קוראים לו אני רוצה לצלם אותו. הוא קצת מים מינרלים, הוא היה... טוב, תביא לי לצלם אותו. סופר כמה. תודה. נסיים את זה. רגע. נרסה כל המתנה. נגיד לו? יופי, נשים אותו בטוח. נדב! נדב, מה זה מזכיר לך? היו זמנים, אה? יאללה, היה כושר, אה? מה עם זה? נו, מה איתי, טוב? נו, מה זה מרימה? נו, שתישאר ככה. נו, שתישאר ככה. היא לא שומעת. היא לא שומעת. אתם רואים, היא לא שומעת. הנה, יופי, תמונה כאן. נו, שתישאר. לא, אני אוהבת אותה. לא, תשארי ככה, חמודה. מה היא הולכת? אני אתן לך. נו, את שדונבה? את שדונבה? איזה ימים אתם פה? מה אתה קורא? מה? אני אומרת שזה היום האחרון שלי. מה זה יכול להיות? למה? מתי היית טובה? No way! אתם גם ביום רביעי פה? נרי. אח של סופי. אם אתם פה עוד יום, גם למה מבלות? אני גרה בבניין שלו. אם תבואו לפה עוד יום, נביא גם לך חוגה ובלות. וגם לך. למי? עוד 29 שנים מהמייך לזה. למה הפסיקו את השמיניה? מי היה חשוב? מיני. למה הפסיקו את השמיניה? מיני היה חשוב, מיני זה חשוב. עוד חודשיים 16. 16! רגע, וואו, אילן, איך קוראים לך? אילן. בחורתי. מה זה לי?